מזה 3.5 שנים משתוללת בסוריה מלחמת אזרחים עקובה מדם תחת מטריית האדישות של העולם. קרוב ל-200,000 הרוגים ו3 מיליון פליטים מחוץ לסוריה, 1.5 מיליון מהם נערים וילדים. ילדי סוריה איבדו את בתיהם, את הוריהם, את האפשרות ללמוד ובעצם את עתידם. אצלנו בישראל לא כולם אדישים. לפני כחצי שנה הוקם הוועד לסיוע הומניטרי לעם הסורי, במטרה לסייע לילדים סורים הנמצאים במחנות הפליטים מחוץ לסוריה. הוועד כולל אנשי ציבור יהודים וערבים. בתחילת השבוע קיים הוועד אירוע תרמה. אנחנו כאן למען ההמונים שסובלים שם, ולכן זה הזמן לפנות לערבים וליהודים כאן ובכל הארץ. תפתחו את הלב וגם תפתחו את הארנק ותתרימו בנדיבות לעם הסובל מעבר לגבול. אחת השאלות שהופנתה למארגנים הייתה למה דווקא ילדים בסוריה? האם לא דחוף יותר לעזור לילדים ישראלים במצוקה או לילדים פלסטינים בעזה? קודם כל, למה סורים? למה לא ישראלים? מה עם הילדים בעזה שהרסנו את הבתים שלהם? והתשובה שלי לעצמי זה לא או ואו ואו ואו, זה גם וגם וגם וגם. איפה שיש ילדים הזקוקים לעזרה, איפה שיש ילדים במצוקה, תפקידנו לעזור. אני רוצה שפה בישראל ידעו ערבים וידעו יהודים שאפשר אחרת, שאפשר שאנשים יחברו יחד לפעילות הומניטרית משותפת, שאין שכר בצידה, אין אינטרס מאחוריה, חוץ מאשר לקיים את המצווה האנושית הבסיסית של להיות בני אדם, וזה הדבר שיחבר בינינו. ממארגני האירוע נמסר כי עד כה נתרמו כ-40,000 שקלים. להעברת תרומות בקרו בדף הפייסבוק, הוועד לסיוע הומניטרי לעם הסורי.